הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יבוא יותר מבול לעולם. אבל בינינו זה בעיה קצת. אם העולם ישחית את דרכו, אז מה, הקדוש ברוך הוא ישאיר את העולם שימשיך וירכב ויצבור רוע ורשע? לא. הקדוש ברוך הוא אומר, יש לי מנגנון שדרכו אני מוריד את הרשע בעולם. מה המנגנון? הוא מקצר את השנים, כן? עד שיגיע ל-120 שנה, כמו אצל משה רבנו. מה זה מועיל קיצור השנים? כי יש תכונה לרשע שככל שעובר זמן יותר מסתאב. אז עשה החסד הקדוש ברוך הוא, לא נתן לנו להסתאב. כי ברשעה, ככל שאדם יותר עובר שנים, יותר מסתאב, ידוע. יש הרבה מחקרים שמספרים שרוב הראשי הערים שמכהנים כמה קדנציות, אז ככל שהם יותר קדנציות, יותר שחיתויות. בהתחלה כולם מתעתים טוב, אבל זו תכונה שלא חייבת להיות. לא חייבת להיות. יכול להיות מצב שבו אדם, גם בגיל 120, לא קעתנו ולא נס לכו, הוא לא מתבלה. כמו שרה אימנו, בת קוף כבת קף, בת קף כבת שבע. יש את אברהם אבינו, תמיד הוא מלא חיות. לא צריכים להגיע למצב הזה. אבל זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא כדי לתקן את העולם. אבל לעתיד לבוא, כתוב, הנער, בן מאה הוא נקרא עוד נער. למה? כי אנחנו צריכים לסגל לעצמנו כל הזמן, להתחדש. שמעתי פעם מישהו שאומר, בדקתי גם, כתוב באיזה מקום, שכל דקה מתחדשות בגוף לאדם 300 מיליון תאים מתחדשים בגוף האדם. הגוף מתחדש, אם הוא לא יתחדש, הוא חלילה יקרוס. אז לא רק הגוף צריך להתחדש, אנחנו צריכים להתחדש. כל הזמן להתחדש, זה מה שקרה במבול, העולם מתחדש. אבל באמת לא צריך לעשות מבול שהוא יתחדש. אפשר להתחדש גם בלי מבול. זה תודעתי. אדם מתחדש כל הזמן בלי מבול, ואז מגיעים לגאולה שלמה.